תוכנית נטע זו תוכנית שנותנת לחניכים בכל הארץ את היכולת להיכנס לעולם של הייטק ובעצם שוויון הזדמנויות על ידי הקנייה בשני צירים. ציר אחד הוא הציר הטכנולוגי, הציר שהחניכים לומדים מחשבים, והציר השני הוא הציר הערכי שבו החניכים תורמים עבור הקהילה ומפתחים יכולות בין אישיות בעולם ההדרכה, בעולם היזמות ובעולם הניהול האישי שזה המעבדה שלנו. נטע בשביל החניכים היא כמו מנהרת זמן. הם נכנסים אליה כשהם בני 15, צעירים, לא כל כך מאמינים בעצמם, גם לא כל כך מאמינים אולי במה שהם יכולים לעשות כדי לשנות את המציאות מסביבם. בסוף התוכנית, כשהם בני 18, הם מגלים שיש להם חלומות הרבה מעבר למה שהם חשבו. הם הופכים להיות חלק מתעשיית ההייטק בישראל, הם הופכים להיות חלק מהמנהיגות הצעירה ביישובים שלהם. הם מגלים שהם חלק מנטוורק ארצי שנקרא היום נטע, שיש בו למעלה מ-5,000 בוגרים. שפותחים עבורם הרבה מאוד דלתות, והם בעיקר מגלים שלכל אחד מאיתנו יש אפשרות לשנות את ישראל לטובה בחיים שלנו הנוכחיים עכשיו. חטיבת אנשים בעצם הציעה לתרום לנטע איזושהי תרומה של כסף, שהיא תרומה נדיבה מאוד, ואנחנו במשאבים האלה מפתחים את התשתיות שלנו פה, באשקלון. אנחנו נוכל לקלוט יותר חניכים לאותו מרכז, ונוכל לפתוח כיתה נוספת. למדתי בפרויקט איך להדריך ואיך לנהל אנשים, וזה משהו שכן הייתי רוצה לעשות בעתיד. זה משהו שאני מאוד מתחברת אליו. אתה יוצא עם עולם חדש בראש, עולם שלם של מכשירים טכנולוגיים, של חדשנות, של תכנות, של יכולת העצמית בהובלת אנשים. באמת החלומות שלי יכולים להפוך למציאות. אני רוצה להודות לחטיבת אנשים של קרן היסוד על ההזדמנויות שהן נותנות לי ולחברות שלי. תודה רבה. אני רוצה להגיד לכם תודה, חטיבת אנשים של קרן היסוד. תודה על התרומה הנדיבה שלכם. בזכותכן בנות יגיעו להישגים טובים יותר בהייטק. תודה רבה.